אחד הבעיות הכי גדולות שלנו בתור בני אדם, רבותיי, זה הזהות הזאת, הזהות האמיתית שלנו, לזהות מי אני ומה שמי. אנשים הולכים לקאוצ'רים, מאוצ'רים, הלו, תלמד תורה, זה הקאוצ'ר הכי גדול בעולם. היא מלמדת אותך שאתה יכול הכל. השם אמר, אני עושה. יכול, לא יכול, פעם אמר הרב רבי אלימלך מליזנסק, עליו השלום, כשאני צריך לעשות משהו, אני אף פעם לא שואל את עצמי אם אני יכול או לא יכול. אני שואל את עצמי אם אני צריך או לא צריך. ואם אני מבין שאני צריך, אז אני כבר יכול. כמה זה אמיתי, אה? יכול, לא יכול. שלח לי, אתה יכול ללכת להביא אוכל בבוקר לילדים שלך? אני כוח, לא יכול, אבל אני חייב. אז אני קם, יש לי שברירה. אז די הבנת כשחייבים עושים, אה? מה זה אני לא יכול? אני חייב, אז אני עושה. אני צריך. יש פה צורך, יש פה אישה, יש פה ילדים, יש פה להחזיק בית, אני חייב לי כסף. אלו, יצא אדם לפעולו ולא תעד הערב. קדימה. מה זה הטענה הזאת? אני לא מסוגל לקיים את מה שתורה אומרת. אבל איזו עבירה לשמה. לבוא לטעון על הקדוש ברוך הוא שהוא ציווה אותנו משהו שאיננו מסוגלים לעשות? אין אדם מדבר לשון הרע יותר גדולה מזה בעונה. על מי? לא על בן אדם, על הבורא יתברך. הנה הוכחתי לכם עכשיו שבחיים הקדוש ברוך הוא ציווה אדם לעשות משהו אחר. בקיצור רבותיי, לאן אני חותר? אני חותר רבותיי לזה שנבין. אתה תדע בחיים שלך שאתה רוצה לעשות משהו, פשוט תקום ותעשה אותו. יש בחורים רוצים להתחתן? מה יהיה? אני בקושי מחזיק את עצמי. מה, אני אחזיק עוד אחת? ואחר כך עם עוד אחת אני אחזיק עוד שתיים בפנים, אחד, שתיים, אני יודע מה יבוא. ואחר כך עוד שנה עוד פעם. בואי נה, אני בקושי מחזיק את עצמי, מפני בי כסף. הוא צודק? אם נלך לפי שכל של יצר רע, את שכל של העולם הזה, שכל בלי אמונה, הוא צודק. אם נלך לפי תורה, אז אנחנו נבין שמי שנתן לך חיים, הוא נותן לך מזון. מן דייב חיי, יייב מזונה. פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה? מה היא פרנסה? מה אני אעשה מחר? אמרתי, לא תדאג, אולי תמות, וזהו. לא תצטרך. מה אתה אומר? אמרתי, למה נבהלת? אתה מקלל אותי? אמרתי, לא, לא. אז מה? אז מה? אומר לי, בטח אני אחיה בעזרת השם. אמרתי, אתה מאמין שתחיה? בעזרת השם, בטח. אמרתי לו, אם אתה מאמין שהשם ייתן לך חיים כל כך בקלות, למה אתה לא מאמין שייתן לך גם פרנסה? לא יודע, כי אתה אהבל. כי אתה אהבל. אתה יודע מה זה לתת לך חיים? מה, נראה לכם שהפעולה הזאת היא פשוטה? אתם יודעים כמה אנשים עכשיו שכירים חיים מחוללי חמצן כדי לעשות את הפעולה הפשוטה הזאת שאתה עושה ככה לבד? שאתה לוקח את האוויר הנפלא הזה, היקר, המצרח המטורף הזה, שקוראים לו חמצן? שהריאות שלך עובדות, ברוך השם? שאתה הולך לשירותים חוץ מכבודכם ואתה מתפנה, ברוך השם, הכל בסדר? מיר צועל להיפתח, לא ימות לשחת? הכל בסדר? ברוך אתה השם, רופא חול בשר ומפליא לעשות, גרסת הרמב״ם, רופא חולי בשר ומפליא לעשות. אנחנו חולים. רבותיי, דעו לכם, כולנו חולים, נולדנו חולים. זה האדם, האדם הוא חולה. רק מה? יש לך צמוד לבית את המכשיר שקוראים לו שירותים בשביל להוציא את הפסולת. במקום שיקחו אותך לבית חולים ויעשו את זה, אז אתה... כן. אם יסתם אחד מהם יפתח, אחד מהם אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. שנייה אחת לא.